או של דרך חיים, מושג מסוים יכול לקבע מושגים אחרים. וכמו כן, מושג מסוים יכול לקבע מוסדות ומסורות והתנהגויות, ולהעניק להם את צורתם ואת קיימותם. מושג יכול להיות מקור ליציבות. וכמו שאנחנו לומדים מקרלטון פירסון, ההפך הוא גם נכון, שמושג משתנה או מתפרר או מתמסמס או נשכח, לאחר שהוא שימש מפתח ונקלט אל תוך השתי וערב של מושגים אחרים, של תפיסת עולם, אז כתוצאה מכך, כל תפיסת העולם עשויה להתערר, להתפורר או להתמסמס. אז התזה שלי היום הוא שמושג הטבע הוא מושג מפתח כזה בתרבות המערב. ובזמן האחרון המושג הזה נפרם. והעובדה הזאת היא חשובה משום שמושג הטבע החזיק ועיצב ונתן צורה למושגים רבים ומוסדות מרכזיים במערב. וקעקוע מושג הטבע מקעקע את המושגים והמוסדות המושתתים על המושג הזה. אז, ולכן דברים שנראו מוצקים ומובנים מאליהם לסבים ולסבאות שלנו, ניסויים, מושגים מסוימים ברפואה, מין, מיהו גבר, מיהו אישה, אוכל, כל מיני דברים, הם הרבה פחות ברורים ומובנים לנו. מערכות מושגים שלמות שעד לאחרונה נראו איתנות לגמרי במשפטים, באתיקה, אתיקה רפואית, בהוגנות, בספורט, כל מיני מערכות של מושגים, הם כיום נראים שברירים. קרלטון פירסון ניסה לשמר את חייו הרגילים לאחר שהוא דחה או שינה את מושג הגיהנום, אך הוא לא הצליח, ואנחנו כיום במערב מנסים לשמר את עולמם של הסבים שלנו, תוך כדי שינוי עמוק במושג הטבע, אך ספק לפי דעתי אם אנחנו נצליח. לפחות זאת התזה שלי. עכשיו, אני בעצם כותב ספר שלם על הנושא הזה, אבל אני אנסה בקיצור נמרץ לתאר את זה, ואני אתחיל ואסכם בדקות ספורות, דבר שבעצם יכול לקחת שבועות וחודשים להסביר, וזה שכמובן שמושג הטבע בהי הידיעה הוא דבר שאף פעם לא היה לגמרי ברור. הוא תמיד היה נתון במחלוקת, שהפילוסוף והמדען מהמאה ה-17, רוברט בויל, בדק את ספרייתו וניסה לבדוק, לברר מהו הטבע כבסיס של העבודה המדעית שלו. הוא מצא לעצמו, הוא כתב מסה שנקרא על הטבע, והוא מצא 8 משמעויות שונות לגמרי של מושג הטבע. כעבור מאות שנים, בשנת 1935, כשהפילוסוף ארתור לובג'וי והאנתרופולוג ג'ורג' בועז פרסמו את הרשימה שלהם של מהו הטבע, מושגים של הטבע, הם מצאו 66 מושגים שונים, משמעויות שונות לגמרי של טבע. בשנת 1960 המדען וסופר סי.אס. לואיס ניסה את אותו התרגיל והוא מצא 80 ומשהו הוראות שונות למושג של הטבע. אז זה ברור שהמילה היא מילה חמקמקה, היא מילה שאין הסכמה כללית לגבי המשמעות שלה, אבל יחד עם זאת, למשך לפחות 2500 שנה, פילוסופים ומשוררים ואנשי דת ופיזיקאים ופרופסורים, כשהם דיברו על הטבע, אף על פי שהם לא דיברו על דבר אחד, היה מחנה משותף שהם דיברו. אם אנחנו לא נהיה יקים מדי, אם אנחנו נסכים מראש שכמובן יש כנראה 80 ומשהו הוראות שונות למילה של הטבע, אם לא נהיה יקים מדי, אז אנחנו גם נוכל להגיד שמאז, לפחות הפילוסופים היוונים, במערב, רוב הוגי הדעות חשבו שיש משהו משותף. הם הסכימו על המשמעות המרכזית של מושג הטבע. ואם נתחיל עם היוונים, כבר לפני סוקרטס, הפילוסופים הפרה-סוקרטים טבעו את המילה פוסיס ביוונית, מילה שעם הזמן תרגמו ללטינית כנטורה או הטבע שלנו, ונתנו את את ההוראה הבאה, את המשמעות הבאה, ואני מצטט
טבע הוא מה שקיים בפני עצמו בלי התערבות אנושית. המושג הזה של הטבע, של הפוסיס, היה כמעט אובססיה אצל היוונים בדור, במאה החמישית לפני הספירה, המאה של הפריחה הגדולה של החשיבה הפילוסופית היוונית. יצאו מבין כל המסעות ששרדו מאז היוונים, אז יותר מהם נקראים על הטבע מאשר כל כותר אחר. זה היה הנושא המרכזי שהפילוסופים היוונים עסקו בהם. הרקלייטיס כתב את המסע שלו על הטבע, ובו הוא תיאר את הטבע כדברים שלא נותרו ולא נבראו, שתמיד היו ותמיד יהיו. פרמנידס במסע הגדולה שלו על הטבע אמר שהטבע הוא גם דבר שלעולם לא נברא, דבר שפועל מעליו. וכשאריסטו הגיע למושג הטבע, הוא בעצם טבע את את המושג שהחזיק מעמד ושהיה מקובל על הכי הרבה אנשים להכי הרבה זמן. אריסטו כתב שמבין הדברים הקיימים, חלק מתקיימים דרך הטבע וחלק מסיבות אחרות. החי והצומח והגופים הפשוטים, אדמה, אש, אוויר ומים. לכל הדברים האלה יש אפיון בו הם נבדלים מדברים שאינם טבעיים. לכל אחד מהם טבוע עיקרון תנועה. הם מניעים את עצמם. אז ארטיפקטים, לפי אריסטו, מעשי אדם, הם הדברים שלא מניעים את עצמם. הם הדברים שמישהו צריך לייצר אותם, ליצור אותם, כדי שהם יגיעו לחיים. והדברים הטבעיים הם הדברים שפועלים מעליהם. אריסטו כתב שמיטה או מעיל או כל דבר מסוג זה, במידה והם נוצרים, שהם ארטיפקטים, אין בהם יכולת לשנות ולנוע לבד. בני אדם מולידים בני אדם, אך מיטות אינן מולידות מיטות. עד כאן אריסטו. ואריסטו אמר שההבחנה, אולי ההבחנה הבסיסית ביותר של הדברים בעולם שלנו, הם בין פוסיס לבין טכני, בין הדברים שהם טבעיים לבין הדברים שנוצרו על בני אדם. וההבחנה הזאת בין פוסיס לטכני, בין הטבעי לבין המלאכותי, בין הדבר שמניע את עצמו ודבר שמישהו חיצוני צריך להניע אותו, ההבחנה הזאת הפכה להיות אחד מההבחנות החשובות ביותר לאור כל ההיסטוריה האינטלקטואלית של המערב. ובתוך הספר אני עוקב ממש מאה, יש אלפים של התייחסויות בהיסטוריה של החשיבה המערבית. אגב, אפשר לעשות משהו דומה בחשיבה הנוצרית וגם בחשיבה יהודית. כמובן, ההבחנה הזאת הפכה להיות הבחנה מאוד מאוד בסיסית, שהייתה מקובלת על כמעט כולם, וכמעט כולם ראו בהבחנה הזאת גם עיקרון מכונן לעולם שלנו. למשל, האנתרופולוגית מרי דאגלס מראה מתחילת ההיסטוריה הכתובה ועד כמעט המודרנה, סמכות פוליטית תמיד נתפסה כפועל יוצא של הטבע. איכשהו הסיבה שמנהיג היא משום שיש לו זכות טבעית לעשות זאת. הסיפור הוא מאוד מאוד מרתק ומאוד מורכב, איך הטבע בעצם בוחר במנהיגים, ואין לי זמן לספר את הסיפור הזה, אבל בכל זאת המנהיג, מלך, נתפס כמנהיג טבעי. ההיסטוריון ג'ול קיי כתב ספר לא מזמן שמראה
לאורך כל ימי הביניים ועד תחילת העת החדשה, הכלכלה נתפסה כטבעית. שווקים היו טבעיים, גם מחירים היו טבעיים. לא כל סוחר יכל לקבוע את המחיר של הטובין שלו. המחירים היו קפואים והם נקבעו על ידי הטבע. גם בתחילת התקופה המודרנית, או במיוחד בתחילת התקופה המודרנית, ההנחה הייתה שמבנה פוליטי וחברתי וכלכלי של כל חברה חייב לשקף את הטבע, את חוקי הטבע. ושהאוטוריטה של מבנה חברתי מסוים, מבנה פוליטי מסוים, חייב לנבוע מהטבע במובן זה או אחר. עם בוא הנאורות, ההנחה הזאת השתקפה יותר ויותר בקריאה להשתית את המוסדות החברתיים על בסיס מדעי, לעשות מדע של פוליטיקה, מדע של כלכלה. המדע הוא זה שחוקר את הטבע, מדעי הפוליטיקה הם המדעים שחוקרים את הטבע של הפוליטיקה וש קובעים מהי פוליטיקה נכונה. מדעי הכלכלה הם אלה שחוקרים את הטבע של הכלכלה ולכן קובעים מהי הכלכלה הנכונה. ויש סממנים לדבר הזה בכל מקום. במקרה קראתי עם בני את הספר מסעות גוליבר לפני כמה ימים, ושם אנחנו מצאנו את גוליבר גואר בברבדגנגיאנס, אחד מהשבט, מהקבוצות שהוא מוצא, הוא גואר בהם משום ש... ואני מצטט משום שהם טרם תרגמו את הפוליטיקה שלהם למדע כפי שהם מלומדים באירופה כבר השכילו לעשות מזמן. במאה ה-18, אחד מהספרים הנקראים ביותר נקרא השיטה הניוטוניאנית של העולם, דגם הממשל הטוב ביותר, שהיה ניסיון לכתוב מדע ניוטוניאנית של הפוליטיקה ולקבוע מה הטבע אומר על הממשל, על דרך הממשל, מהי דרך הממשל הנכונה. למצב הטבע יש חוקי טבע, ג'ון לוק, הפילוסוף ג'ון לוק כותב, וחוקי הטבע האלה הם אומרים לנו, מספרים לנו, ואני מצטט, שאסור לפגום בחיים, בחירות וקניין של אחר. אלו חוקי טבע, הטבע מכתיב לנו את הדברים האלה. כל ההוגים הליברליים הגדולים במסורת הליברלית המערבית, הובס, לוק, רוסו, הם כולם התחילו את מחקרם, ואני מציע שתקראו את הספרים המדהימים האלה. כל אחד ואחד מתחיל עם תיאור של מצב הטבע. כל מסה פוליטית בתחילת העת החדשה או במשך הנאורות, זה היה ברור מאליו שכדי להציע שיטה פוליטית נכונה, אתה צריך להתחיל קודם בתיאור של הטבע, של מצב הטבע. שהאבות המייסדים של ארצות הברית, ג'פרסון ופרנקלין והמילטון ומדיסון ואדמס, שהם כתבו במגילת העצמאות, "We hold these things to be self-evident." אנחנו רואים דברים אלה כמובנים מאליהם. That man deserves life, liberty, and the pursuit of happiness. כשהם דיברו על המובנות מאליו, על עצם העובדה שהדברים האלה הם מובנים מאליהם, הם התכוונו לכך שהדברים האלה הם כורח הטבע. הם תיארו את המסמך הזה, את מגילת העצמאות האמריקאית, כטקסט ניוטוניאני, טקסט שמתרגם את הטבע אל תוך הפוליטיקה. כשג'פרסון כתב שהוא רואה בעבדות, ואני מצטט, מלחמה אכזרית נגד הטבע וטבע אדם בעצמו, הוא לא דיבר במטאפורה. בשבילו הטבע פשוט הכתיב לנו שאסור לבן אדם אחד להיות הבעלים של בן אדם אחר. זה היה חטא כנגד הטבע, חטא כנגד הפיזיקה. וכשאדם סמית כתב את ספרו הגדול על הכלכלה, הוא תיאר את חוקי הטבע של
של הכלכלה. היד הנעלמה של אדם סמית היא ידו של הטבע. אז מושגי יסוד בחברה המערבית, כגון חירות הפרט, ממשל רפובליקני, דמוקרטיה, סחר חופשי, חופש ביטוי, הצבעה חופשית, שוויון פוליטי וכו וכו וכו. לכל המושגים האלה יש שורשים שמגיעים לתוך תפיסה מסוימת של הטבע. הם כולם קיבלו את הלגיטימציה שלהם ממושג זה או אחר של טבע. ואם זה נכון, אם מושגים אלה, מושגי היסוד של הדמוקרטיה ושל הכלכלה המודרנית ושל המשפט המודרני ותפיסת האדם המודרנית, אם כל אלה הם מבוססים על רעיון של טבע מסוים והרעיון הזה משתנה, אז כל הדברים האלה עשויים להשתנות. ומה שאני טוען זה שאנחנו כבר רואים את התהליך הזה ונראה את זה עוד יותר ויותר ויותר. כשרולי יגיע לגילי, אנחנו נראה את חלק מהמוסדות החשובים, המרכזיים ביותר של החיים שלנו, מפורקים על הרצפה. והסיבה לכך היא באמת שמושג הטבע שלנו, אחרי אלפי שנים שהוא היה פחות או יותר איתן, פחות או יותר קבוע, פחות או יותר מקובל על כולם, משתנה בפני עינינו. הסברה שהטבע הוא חיצוני לנו, שהוא בלתי חדיר, שאפשר לגייס אותו, אבל אי אפשר לשעבד אותו, אי אפשר לשנות אותו, שהוא משהו שפר הגדרה הוא בדיוק הדברים שבני אדם לא יכולים לשנות. המושג הזה של הטבע הוא מושג שמתפורר בפני עינינו. ושוב פעם, בספר יש לי פרקים שלמים שמתארים את זה, אבל למה זה קורה ואיפה זה קורה, אבל רק לתת כמה דוגמאות. למי שנוסע לברקלי ומגיע למעבדו של פרופסור ג'ייק קיזלינג, אז אתם תראו שם שהוא מקדם תחום שיחד עם עוד בן אדם, עוד פרופסור בקליפורניה עכשיו, אני הכרתי אותו ב-MIT בשם דרו אנדי, הם הקימו תחום שנקרא ביולוגיה סינתטית. מה שהם עושים זה שהם לוקחים את הביולוגיה ומהנדסים אותה מחדש. קיזלינג, אני מצטט את קיזלינג, הוא אמר שהמטרה שלי והמטרה של ביולוגיה סינתטית היא לעצב מחדש מערכות ביולוגיות לצרכים פרקטיים ושימושיים אנושיים. אנחנו יוצרים רכיבים ביולוגיים חדשים ומרכיבים אותם יחד ליצור פתרונות לבעיות שהטבע בעצמו טרם הצליח לפתור. כך שמה שהם אומרים לעצמם זה שהמטרה של הביולוגיה שלהם היא לא להבין איזשהו טבע שקיים מחוץ להם. המטרה שלהם היא לקחת רכיבים ולבנות רכיבים מחדש. ממש לבנות סוגים חדשים של DNA, להשתיל אותם בדברים שהם בונים וליצור יצורים חיים טבעיים שעושים דברים שהטבע בעבר לעולם לא הצליח לעשות. כפרויקט הגמר של הקולוקוויום ל-BA של דרו אנדי, אז כל סטודנט וסטודנט חייב ליצור יצור חי חדש שהוא המציא, להמציא יצור חי חדש, ואז אפילו לשלוח את הרעיון לחברה חיצונית שיוצרת את ה-DNA שדרכו אפשר באמת בפועל לבנות את היצורים החיים החדשים האלה. אז המטרה של ביולוגיה סינתטית היא בדיוק להרוס סופית את ההבחנה של אריסטו בין פוסיס לבין טכנה, בין טבע לבין המצאה, בין משהו חוץ אנושי לבין משהו אנושי. המטרה שהיא מקבלת ביטוי יפה בספרו המדהים החדש של מישהו בשם רוברט קרלסון, שנקרא Biology is Technology, ביולוגיה היא טכנולוגיה. האמביציה, הרצון של האנשים האלה,
הוא בדיוק להגיד שאין, לא צריך להיות כל הבחנה בין מה שבני אדם עושים לבין מה שקיים בטבע. לא צריך להיות שום הבחנה בין מה שבני אדם רוצים לבין מה שקיים בטבע. אין שום דבר בטבע, לא חיות ולא צמחים ולא כימיקלים וגם לא יסודות, שבני אדם לא יכולים לייצר מחדש לפי דרישתם. ביולוגיה היא טכנולוגיה, פיזיקה היא טכנולוגיה, כימיה היא טכנולוגיה. כשהפיזיקאי היהודי הנודע, חתן פרס הנובל, ריצ'רד פיינמן, יצא מהמשרד שלו בקלטק לפעם האחרונה, רק ימים צורים לפני שהוא נפטר מסרטן ב-1988, הוא כתב על, על הלוח שלו, מה שאיני בורא, איני מבין. What I cannot create, I do not understand. וזה הוא השאיר לתלמידים שלו, והוא עזב את האוניברסיטה לפעם האחרונה. ולפיינמן, המשמעות של הפתגם הזה היה שבעצם היום אנחנו יכולים להבין את הכל סוף סוף, משום שאנחנו בני אדם בוראים את הכל סוף סוף. אז הביטחון המלא שמדענים מהנדסים, כי הרי כיום ההבחנה בין מהנדס לבין מדען הוא כבר לא ברור מאליו, כל מדען הוא כמעט הוא גם מהנדס, האמביציה שלהם והביטחון שלהם לא חל רק על חיות ועל אלמנטים כימיים, האמביציה שלהם חלה גם על בני אדם. יותר ויותר אנחנו מאמינים שדרך תרופות מסוימות או גלולות מסוימות אנחנו יכולים לשנות גם את האדם וגם את טבע האדם. יש כיום מספר רב של תרופות שמטרתם היא לשנות באופן בסיסי את אישיות האדם. יש תרופות כמו פרופרנולול שיכולות למחוק זיכרונות לא נעימים שיש לאנשים. יש תרופות כמו פרוזק שיכולים לשנות את האישיות של בני אדם. פסיכולוגיה היום היא טכנולוגיה. האמונה שיש לאדם אישיות שהיא קפואה, שהיא האני שלו, שהיא דבר שלא כל כך משתנה, ואם הוא משתנה, הוא משתנה מתוך עמל רב פנימי של האדם. הסברה הזאת היא כבר לא קיימת. אם רוצים, אם מישהו הוא תוקפני, משמע שהוא צריך התערבות מדעית